ביום שישי הלכנו לשוק מחנה יהודה. אנחנו משתדלים ללכת כל כמה שבועות לשוק, וגם ביום שישי האחרון הלכנו. אחרי חודשים שבהם השוק היה פעיל בחצי כוח, עם המון המון דוכנים וחנויות סגורים, ביום שישי האחרון זה היה אחרת לגמרי. השוק היה מפוצץ, גם ביחס לעצמו בימי קורונה בחודשים האחרונים, אבל גם ביחס לעצמו בחודשים שלפני הקורונה. הוא היה מפוצץ ממש, היה קשה להכניס סיכה. מה אפשר ללמוד מזה? האם זה מעיד על כך שהכלכלה יכולה להתאושש במהירות בשנייה שפותחים אותה, או האם זה מעיד על משהו אחר? בכלכלה קוראים לזה ביקוש כבוש, אנשים שמתים כבר לצרוך ולא יכולים, ואז כשפותחים את הפקק, הם פשוט מסתערים על החנויות. ראינו את זה בקניונים, ראינו את זה כשפתחו את הביגים, ראינו את זה כשפתחו את איקאה, ואפשר לראות את זה גם בשווקים. תורי ענק, אנשים מסתערים. נתוני בנק ישראל מראים את זה יופי במקרו. הצריכה בכרטיסי אשראי מזנקת בכל פעם שהכלכלה נפתחת מחדש. אבל החלק הבאמת חשוב הוא מה קורה אחרי זה. מה קורה אחרי שחולף קצת זמן. הצריכה יורדת, עוד לפני הסגר הבא. היא לא נעלמת, אבל היא יורדת. הגל הראשוני הזה של הביקוש פשוט ממצא את עצמו, והעסקים נשארים להבין, אוקיי, מה אנחנו עושים מפה? אז קחו את מחנה יהודה למשל. השוק הוא כבר מזמן לא רק פירות וירקות. לפי סקירה של חברת הייעוץ הכלכלית שמנסקי בן שחר, פועלות במתחם השוק יותר מ-40 מסעדות, ועוד כמות דומה של חנויות שלא מוכרות מזון אלא דברים אחרים. כל אלה, כל ה-80 מקומות האלה, היו סגורים לגמרי במהלך שיא הסגר. כעת, בשישי האחרון, כולן, אולי למעט בודדות, היו פתוחות לרווחה. מה הן יעשו ביום שהביקוש ירד בחזרה? מה הן יעשו אם ההגבלות יוחמרו מחדש? אנחנו מעלים פה את כל הדברים האלה לא בשביל לבאס, אלא בשביל לקחת את המציאות ולגזור מיון המסקנות. אז הנה, דבר ראשון, ההסתערות על מקומות המסחר והקניות בשנייה שאחרי הסרת המגבלות, מידע על זה שהכלכלה יודעת להתאושש מהר, אבל לא מלמד אותנו באמת על הטווח הארוך. דבר שני, בטווח הארוך יש עסקים שמוכרחים להסתגל לעולם החדש בשביל לשרוד את השינוי הזה. גם במציאות שבה יהיו חיסונים, הרבה אנשים ירצו להמשיך לצרוך דיגיטלי. זה חוסך זמן, זה נוח, לא צריך לבזבז זמן ועצבים על פקקים. בשביל שזה יעבוד טוב, צריך סיוע ממשלתי. ואכן, הממשלה הבטיחה להשקיע 300 מיליון שקלים לפיתוח תשתיות של עסקים קטנים בדיגיטל. חלק מהתשתיות האלה, תשתיות דיגיטליות, לסייע לעסקים זעירים וקטנים לעשות את המעבר הזה. רוצים לדעת כמה מהכסף הזה כבר יצא? אז עד כה הממשלה הוציאה שליש מהכסף הזה במזומן. אבל אם להיות הגונים, יש עוד פי שניים מזה שמשרד הכלכלה כבר חתם על חוזים ואמור לבצע אותם. או במילים אחרות, יש פה ביקוש אדיר. וזה נראה שמשרד הכלכלה יצליח להוציא את כל הכסף שהובטח עד סוף השנה. וזה מעולה. אבל זה לא מספיק בשביל לענות על הביקוש. רואים את ה-11 מיליון שקלים אקסטרה שמה? זה מעיד על כך שהביקוש של העסקים הקטנים לסיוע הזה, התשתיתי, הדיגיטלי, הוא גדול. בעיניי, זה בדיוק מהמקומות שהממשלה צריכה לשים עוד כסף. עוד 300 מיליון שקלים צריך, ועוד 300 מיליון אם יהיה ביקוש. השקעה כזו עכשיו תסייע לעסקים האלה, חלקם חנויות ומסעדות קטנות במחנה יהודה, לפתח שירותים דיגיטליים מוצלחים, משלוחים וקניות אונליין לדוגמה. וכשהמשק יתחיל להתאושש, הם יוכלו לעוף קדימה ולא ליהנות רק בימים הראשונים של הסרת הסגר.